תמיד האמנתי שהגורל בוחר לנו את הדרך בחיים. פאניקה! הנה העוזר שלך. והנה המוצץ שלך. אתה נועדת להיות... נועדתי להיות... מה? לא ממש שמעתי את הסוף של המשפט. הם באו לעולם שלנו ביחד. אבל הם נועדו. התינוק שלנו, כן, כן, בשבילך רק את הטוב ביותר, יקירתי. ללכת בדרכים שונות. אני יכול להישאר פה? לאחד יריו. אתה חמוד, מטרומן! גם אתה חמוד, אזרח אקראי. בעוד השני... שולחן לזוג. יפחידו. מה? אבל השנה... איום חדש הגיע למטרו סיטי. תנסה לחשוב שהחליפו לך את המנהל. ומטרומן נעלם ולא השאיר עקבו. הוא יערוס את כל העיר. תסלחו לי. אני סוף סוף יכול להרגיש את הכוח האמיתי שלי. לנגן אחלה מוזיקה. אתה צוחק. כשהעולם צריך גיבור. זה חייב להיות אתה. הוא יהיה זה שיענה. הלו? זה הלו. הלו? ככה? וסרט על גיבורים. רק כמה שינויים קטנים, ואני גומר עם החליפה שלך. אני קורא לה חליפת הממבה. כבר לא יהיה מה שהוא היה. בואו נתחיל, רבותיי! DreamWorks, מגה מוח, בית לת ממד. הבאת את התחפושת?